כן, זה מקליט עכשיו, לא לגמרי. אה, אתה מקליט? יאללה. כמה זמן יש לזה? טוב, אני עם זה, אסי, תרים לי את זה. אוויר מיליטר? כן. יש אוויר, יש דלק. למה? אני לא צריך להרים אותו, זה לא... צריך להרים? אני אתן לך רק איזה. נו, תן. רגע. תן. זה לא דבר, זה לא צריך, זה בסדר. למה זה אני מוכן פתוח? למה? אני עוד פתוח. כשנראה את הג'יירו, נראה שהכל בסדר. רק כדע. אני אצא לו. אתה יודע, דיון, לא... זה היה סיכולים.
ביי, מה? ביי, מה?